אופיר לא אני. רותם. היי אופיר. היי רותם. אהלן. היי. מעניינים. מצוין. אז זה רותם. אנחנו פה שכבת ליטניקים, אנחנו פה מכינים את החג מעלות, זה ההכנה. ורצינו לבקש עזרה. כן, אנחנו באנו בנואשות לעזרה, סבבה? השנה 2024 כבר, אין לנו שום בוגרת, השכבות נעלמו, שכבת י"ב נעלמה, שכבת י"א... זה ממש ביזיון באמת. נכון, אז בגלל שאתה היית מהמצחיקים של הכוכב של השושלת שלנו, אז רצינו לדעת אם אולי במקרה אתה תרצה כזה לתרום, לעשות לנו איזה ג'סטה ולבוא אולי כזה לעשות איזה משהו מגניב כזה, כי אין לנו כלום. ואתה מצחיק. תראה, אנחנו באמת פונים בנואשות. ממש אבל. רצינו פשוט שאולי תבוא לעזור לנו או תיתן רעיונות או משהו. אתה יודע, שתשים רגע את הצבא בצד. רק איזה קטע אחד, כן, משהו קטן. זה משהו, כל דבר, באמת, הנחיה אפילו. מילואים זה חשוב, אבל חג מעלות יותר. למה לא חשוב? כן. לעשות קאמבק של החיים? כן. וואלה, נו מה, אתה יכול כאילו? הצעה מפתה. או לא? לא, ברור, מה, אני אשאר אתכם ככה מסכנים? תודה רבה. אנחנו ניצור קשר בהמשך. טוב. תודה רבה. הלו? וואו, אנחנו מאיה, רוני, נוגה, עומר, גיל ונועה. היי גילי. תקשיבי גילי, שומעת רגע? כן. אנחנו כזה בבעיה, בבוגרת אין אנשים. את יודעת את זה כבר. אין לנו יוד יש. אין י"א, אין י"ב, אין ריקוד בנים. החליטו שהם תופסים זה. מאז שהפסקת להיות הרכזת שלנו, אין כבר חג מעלות. כלום, נדה. אין. כן. וזהו, והחג מעלות ככה קרוב. אז בגלל אנחנו פונים אלייך ממש בנואשות. בגלל שהיית חלק כל כך גדול מאיתנו, אנחנו זוכרים אותך לטובה. אנחנו ממש רוצים שתחזרי אלינו לעזור. ממש. גם יכול להיות שיסגרו אותך בכלל. את עתיקה. אולי תעזרי לנו במשהו קטן. אנחנו צריכים קצת מהוותיקים של כמון. נראה לי כבר עזרתי לכם מספיק, לא? לא. אין כזה דבר כשזה חג מעלות. אין דבר כזה מספיק. מה? סליחה. תראי, לא היינו פונים אם באמת לא היינו נואשים. אולי עזרת לנו, אבל אנחנו צריכים עוד עזרה. נראה לי לא שבין הספק. המקרים האחרים אני נתתי די באותה. לא נכון. לא הספיק לנו. די, גילי, יש לך עוד כמה שנים טובות מפנייך. מה? אני בדיוק התחלתי ללמוד. תירוצים. לא פנימיה לזה עכשיו. גילי באמא שלך. אבל בדיוק יש לי אח שנמצא בבית ולא עושה כלום, אז אולי תדברו איתו. הוא כבר הסכים לעזור. כן. אתם יודעים שהוא עכשיו בחול בכלל, החטוף. אופיר בחול. קסרנו לשני. התקשרנו לרותם. התקשרנו לרותם והוא הסכים. הבנתי. יש לנו משת"פ אחד מהחכימים. נכון, ואנחנו אנחנו ממש... צריכים את השניים האחרים. אנחנו מתביישים שיש לנו רק אחד ולא... אנחנו רוצים להשלים את הסט. אנחנו רוצים טריו. נכון. אני לא חושבת שזה היה אי פעם. נו, אז בואו נעשה איחוד. איחוד. יאללה. טוב, גילי, מה, באמת? כאילו, באמת, אבל לא? אני אחשוב על זה, בסדר? טוב.
דיר בלק. אבל... סתם, אבל אתם לא צריכים להודות לי, רק לעשות מלא קרדיטים בסוף הסרטון. סבבה. הכל זה את, הכל. אנחנו אוהבים אותך. מאוד. יאללה, ביי. ביי מתוקים. ביי לי. רגע, רגע, איזה פלוט טוויסט. מה קורה? בסדר. תקשיבי, אנחנו קצת בבעיה. אין לנו בוגרת. אין י"ב, אין קטעים. או י"א, או ט'. אין כלום. וואי. אז רצינו לבקש עזרה קצת, כי... את זוכרת שהיית פעם ממש מצחיקה ועשית איזה סרטון? וואו, היה עשית סרטון. ממש מצחיקה. מה זה? היה רמה. אין. וואו, תשמעו, זה ממש מחמיא לי, אבל... לא. באיזה תאריך זה? זה ב-17. עוד שבוע בדיוק. עוד שבוע, פליז. לא, ב-17 אני בדיוק לא נמצאת. חסר לך שנראה אותך בקהל. מה? חסר לך. לא. אני בדיוק לא נמצאת בשביל לעזור לכם, אני ממש מתנצלת. זה לא שאני לא רוצה. וואי, את שוברת לנו את הלב. אנחנו ממש קיווינו. ממש שמחנו עליי. פשוט... מה? תראו, הם מצלמים עכשיו. סתם, אנחנו גם התקשרנו אליך ואתה לא ענית. רגע, היינו בפיצה ורגע נכנסנו לאוטו. זה תיאבון. ישאל את הטלפון שלי באוטו. ראיתי שהתקשרת. אל תדאג, סתם, תקשר אליך, תעשי כאילו אתה לא בשיחה הזאת, אבל. לא, זה טוב, זה צריך להיות אותה. דרור יערוך את זה. חזק. אני יכולה גם להגיד ממש לא. תגידי, מה זה בחג מעלות? החג מעלות בדיוק יהיה קטלני ומצחיק. בזכות הקטע הזה איתך. אנחנו מחכים לראות אותו. לא אין ציפיות. פחדתם אותנו להשתתף בזה. אתם הכי איקונים, מה לעשות? הקמוניה יפה. זהו, הקמוניה יפה. שעשיתם. וואו, אולי תעשו שנה גם. שנה הבאה נעשה עם ים. יום גדול. תמשיך את השושלת. תושבת. בסדר. סגור, תודה רבה. יאללה, אין עליכם. כל ביי, הכבוד. נשמות. תתקשרו לשר. זהו, שר, אתה הבא בתור. הקורבן הבא. חסר לי שר. רגע, אז להגיד לו שיצטרף. תסבירי לו. כן, תסבירי אותה. בינתיים מתקשר לעוד אנשים טוב. ביי, נשיקות. ביי. יאללה, חבר'ה, התקשרנו לסחר. היי. מה קורה, לא? בסדר, מה נשמע? הכל טוב, מה איתכם? בסדר. אנחנו כאן בחג מעלות. טל בסדר. סטליס בבית? לא. אנחנו כאן בחג מעלות. שכבה י'. כן. רצינו לבקש עזרה. נסביר לך את מה, אחד הסיטואציה. והיחיד. כן. נסביר לך את הסיטואציה. אין לנו לא י"ב, לא י"א, לא ט' וי' יש. ולא חיים. ולא חיים. ואין לנו רעיונות כאילו לחג מעלות, אתה מבין? אז אנחנו רצינו לבקש עזרה מהגדה כמוך. כן, שאולי תבוא נעשה לנו לעזור איזה סרטון או משהו. תעשה כן. לנו. תודה. קודם כל, סתם שתדעו, מי שערך והפיק את הסרטונים, זה לא אני. טל ירצח אותך. מי? לא, רועי כפרי. הפרקים הקודמים של חתולונובלה. אחי, תפסיק לאכול את זה, אני אומר לך זה רעיל. מה? סגור. אני אתעלף. כן, תשלח לי. שלח לנו. נשוי הבא. סתם, מה לא אני רגע. אגיד לכם? תשמעו, אני לא יכול לעזור לכם, כי זה לא מעניין אותי. מה לא מעניין? זה המורשת. זה ההמשך. זה וואו. תפקידכם בכוח עכשיו, אני את שלי עשיתי.
וואו. בסדר, אבל מה, אנחנו... מה, לא זה יודע, בוגד. לא עזור לנו? אל תבוא אפילו לראות לך מה לא בוגד. אנחנו באמת באים ממקום נואש. זה לא ראוי. בוא'נה! מה? אני כבר תרמתי למספר הזה, די להתקשר. אין חוצפה כזאת, מה זה? יאללה. דרי, אתה יותר נחמדה. אוי ואבוי לכם. טוב, חבל. חג מעלות forever. יאללה, אז נראה אותך? נראה אותי. מחכים לך. על עוד דבר. יאללה. ביי. ביי. שלום. שלום. הלו? מה זה אומר לסרב בנימוס?